הקומה שלה נמצא בעט. תראו בי אם אתם מעזים. מה אנחנו הולכים לעשות? לא הייתי נוגע בה במקל, גם אם הייתי רוצה מאוד. הכוח שלה הוא גם החולשה שלה. כדי להצליח לגעת בנו, היא צריכה להיות ניתנת לנגיעה בעצמה. הנה לך, בסדר. תיזהר, היא בטח מתחבאת איפשהו בחדר הזה. אם היא רוצה לקחת את המופלאים שלנו, היא לא יכולה להיות שקופה. ואם נצליח להחזיק בה, נוכל להחזיק גם בעת שלה. ולתפוס את העקומה, אבל נצטרך לפעול מהר. תפסתי! כבר הפסדת בחצי מהקרב, חיפושית. לא! מצוין, צרה צרורה. חתולגן! הוא היה אצלי! זה היה קרוב. לגמרי לא כפי שחלמתי שנחלוק את הזהויות האמיתיות שלנו. או לא, לא ככה. זה יצטרך לחכות. לפחות שננצח את הצרה ואת האשלילה. מאה המזל! צלחת שבורה? זה מוזר. אני לא רואה איך להשתמש בה. אולי עיבוד העגיל החליש את הכוח שלך. הכוח שלי חייב לעבוד. הוא באמת עובד. זמן להדביק. ברצינות. אוקיי, באנו לתפוס אותך. תיזהר, חתול שחור. היא יכולה לבוא מכל מקום כדי לחטוף את המופלאים שלנו. אני לא רואה אותה בשום מקום. אני אבדוק על הגג. תישארי כאן. לא, אל תשאיר אותי לבד. יש לי רק צלחת כדי להגן על עצמי. בראבו, צרה צרורה, קחי את המופלאים שלה! מה? נקלט לצרה? אוי, חיפושית הוא שם מסכנה. עוד מעריצה נבלעת על נדבקת אלייך, תרתי משמע. מצטער לאכזב, אבל אני היחיד שצמוד לחיפושית. לא! כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.